לא שוכחים. אני, את הזיכרון שלי ואת ה... ואת ורדה, כמו שהיא, הוא זוכר כל דקה. זה הסרט שהכנו לך. אלה תמונותייך, אלה תמונותינו, זה קולך ואלה זיכרונותינו. שלוש שנים למותך, והגעגועים והחוסר רק הולכים ומתעצמים. כל כך חבל שאת לא כאן, כל כך חבל. היא הייתה אימא אמיתית, וזה היה, היה כיף, היה נחמד. במחלה, הדבר היחיד שנשאר ככה זה, זה לגעת לה ביד, אז היית... תמיד היד שהייתה איכשהו רוב הזמן מתחת לסמיכות. פשוט ישבנו ככה רוב השעות, וכמובן ניתפתי לה את היד עם האור הרך שלה, וזה נורא נשאר לי עד היום. ואני יכולה להרגיש את זה עוד בקצות האצבעות, את הלגעת בזה. כמה שנים לפני מותה, זה גם התקדם לי טוב החיים, אבל גם כאילו, היה איזו דחיפה שהיא לא הדחיפה המעיקה, אבל איזשהו משהו שהיא נתנה לי, הרגשה שכאילו כדאי להמשיך קדימה, שאולי היום חסר לי. חנוכיה לי יש דולקת באש. היה מאוד מאוד נעים לגלות אותה כסבתא. זאת אומרת, לא שהפתיע אותי, לא חשבתי שהיא תהיה סבתא אחרת, אבל הייתה אחלה סבתא. תמיד הייתי יושב בחדר ששם, שהיא שכבה בו, ואני זוכר שהיא הייתה מספרת לנו סיפורים. הסיפור שהכי אהבתי זה היה דרקון מקרקוב. אני הייתי המכחב בו, בכלל, בכל הסיפורים שלה אני הייתי מכחב. ואז עומר הקטן שמע את הסיפור העצוב על הדרקון הרשע, והחליט לעזור לתושבי קרקוב. סבא עומר וסבתא הלכו לבעל המלאכה שמכין רשתות, והזמינו אצלו רשת גדולה וחזקה, שבדפנות שלה יש משקולות כבדות. עומר לקח את הרשת, גלגל אותה, ובלילה ולילה מתח את הרשת בראש המערה. בצד ימין עמד סבא והחזיק ברשת, בצד שמאל סבתא, ובראש המערה עמד עומר הקטן. והנה, עבר חלף הלייף. מה? גם אסף. בסדר, אז גם אסף עמד בראש המערה. בסיפורים הייתה מפליגה לכל מיני מחוזות כאלה של דרקונים ו... והרפתקאות ורשע אפילו היה שם הרבה פעמים. זה היה... לדעתי זה היה איזה מין דרך כזאת לברוח לכל מיני מקומות שהיא לא הייתה בהם. אם נחשב על התקופה, שזה לפני 40 וכמה שנים, 46-7 שנים כבר, אז התקופה מאוד פוריטנית מבחינת הובעים, והיינו צריכים נורא להיות אחד עם השני באסתר ולשקר את ההורים שלה שהיא בתורנות, ואז היינו בורחים לכנרת, בורחים מקומות כאלה. לא במלון, אוהל סיירים, על המים, זוחלים ערומים למים, חוזרים ערומים מהמים, הכל בסודי סודות. בייחוד ורדה, מי שמכיר אותה והכיר אותה, כלפי חוץ הייתה תמיד הילדה המסודרת, המאורגנת, החושבת כמה מהלכים קדימה, הממונה על המוסר והסדר. אבל כמי שהכיר אותה כאדם, אז הייתה בחורה
עם המון דמיון, יצירתיות. כיף. ידעת איך לפרוט על מיתרי לבבי, הצחקת אותי כל כך הרבה פעמים, ולימדת אותי לבכות בלי לחוש רחמים. מה שאני נורא זוכרת, שהיה לי נורא כיף איתה, דווקא בתור בת. היו לנו המון, היא נורא התעסקה ביצירה, תמיד. אז יש המון דברים מקרמיקה שהיא עשתה, אבל היא עשתה עוד המון, כל תחום שאפשר היה, אז היה לנו את תקופת האמייל. אז ישר גם היה לנו את כל הציוד והתנור של אמייל, וכל היינו יושבות שעות ועושות כל מיני יצירות מאמייל. ואחרי זה היה תקופת הפימו. אז עשינו מיליון דברים מפימו. וקרמיקה, ותפירה, שנים שהיא תפרה. כאילו, אז היינו, היה לנו נורא כיף, היינו נוסעות לדרום תל אביב וקונות בדים, ואז קונות חוברות בורדה, והיינו מוציאות גזרה. והיית, כאילו, היה לנו המון חוויות כאלה של מלאכת יד, מאוד נעימות. בעצם מאז שאני נולדתי, היא נטשה את הקריירה המקצועית שלה, עם רצון או בלי רצון, זו כבר שאלה שאפשר לדון בה, אבל בפועל זה מה שקרה, והיא הייתה, במהלך כל השנים, גם שכבר הייתה סבתא, היא הייתה אימא במשרה מלאה. זאת אומרת, זה מתחיל מהדברים הקטנים של ארגון הבית, של השגרה, של האוכל, של הניקיונות, של הסדרים, ועובר בזה שאימא היא כאילו אימא לכל החיים, עם המעורבות ועם העניין והירידה לפרטים של החיים של הילדים, גם שהילדים כבר היו קצת גדולים וכבר פרסו כנפיים ועזבו את הקן. זה הייתה פה תמיד דלת פתוחה, זאת אומרת. זה היה נראה לי טבעי, זה לא היה נראה לי... היום אני פתאום, כמו שאני אומר על הטיולים השבועיים, היום פתאום אני תופס ואומר, וואלה, פעם הוא בכלל כאילו, לא, מי היה שם בכלל את אימא, אם נבוא חבר או לא? יבואו, אם יבואו חמישה, יבואו חמישה, מה? כאילו, יהיו נחמדים אלינו, כן? ברור שצריך להיות שתייה, אוכל וזה, זה הרי בכלל, אין לך ספק. לאימא היה מאוד חשוב ש... הילדים יפרסו כנפיים והתרחקו מהכן, אבל לא התרחקו יותר מדי. זאת אומרת, היא מאוד מאוד שאפה שנניח המקום מגורים של הילדים יישאר בגבול רמת השרון הרצליה, מקסימום תל אביב. תמיד אני מספר שנועם עזב את הבית, הוא היה אחרון שעזב את הבית, הוא הכי צעיר, אבל הוא היה הכי עם נוכחות בבית. הבן אדם עבד בלילות בעיתונים, היה מגיע ב-4 לפנות בוקר, נוסע כמו מטורף עם מכוניות שלו, תמיד מכוניות ספורט, היא נורא דאגה לו. לא ממושמע, אבל היא מאוד אהבה אותו. כי הוא היה נורא חם כזה ונותן שיאהבו אותו. ואז אחרי כל הלילות, 3 בבוקר, תוקעת לי מרפק, הוא עוד לא הגיע. עוד לא הגיע, אבל אני מחייך. אז עוד לא היה לו רק ביפרים, הוא לא ענה לביפרים, הוא ידע שאנחנו שני נודניקים שמבלבלו את המוח, ואפילו לא ענה, כי נמאס לו. ואפילו בגיל מאוחר, היא הייתה כזה, לפעמים שהייתה חוזר ב-5-6, הייתה כזה נכנס בשיא השקט, נכנס. ואתה עולה למעלה בשיא השקט, אז אתה בסדר? כי בכלל, השינה שלה תמיד הייתה מאוד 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 חלשה, היא לא הייתה מאלה שישנים חזק, היא ידעה מה קורה מסביב. אבל כשהוא עזב את הבית, היא בכתה שבוע. יו, שעמם יהיה לי, נועם איננו, ופה ושם. ואחרי זה פתאום ראינו, זה כיף. זהו, זה בדיוק הגיע, זה כמו שהעוגה תפחה בדיוק. זה הזמן להוציא אותה מהתנור. זה לא שהוא עזב קודם או מאוחר. יצא בדיוק בזמן של פרק החיים שלנו, שאנחנו עוד יחסית צעירים, ואפשר להתחיל לחיות ולצאת ולבלות, ובלי להיות אחראי שלא נעים, לא בכלל, לא שאת אוכל או לא. וזה די מהר נגמר לה. הבית הזה, הוא היה בו הרבה מאוד אומנות. גם אם במעשה שהיא עשתה וזה, וגם אם הרבה היינו נגררים, ממש ככה, בגיל נורא צעיר לכל המוזיאונים והגלריות. ועומדים לפני תמונה ומסבירים לנו
כן, אתה צייר, אתה טטטה, ואתה כזה. ותמיד נורא התייחסו לזה בהערכה, ותמיד הלכנו לכל חוגי האומנות האפשריים. ציור, צילום, קרמיקה, הכל, כאילו. זאת אומרת, זה היה כאן, זה היה בבית הרבה. כמו כל אימא, פולניה או יהודיה, היא רוצה שהילדים שלה יהיו ילדים מוצלחים ומשכילים ו... במידה מסוימת, אני חושב שזה דבר שהוא גם ידוע אפילו ברמה הפסיכולוגית-ביולוגית, שהבנים הבחורים תמיד יש להם במידה מסוימת יותר חובה במרכאות להגשים את המשאלות של ההורים שלהם, ומבחינה הזאת אמא מאוד שמחה וליוותה אותי בכל המסלול שלי בלימודים. זה שיובל התקבל ללימודי הרפואה, אני לא ראיתי אישה יותר מאושרת ממנה. אני לא בגלל שתספר לה שכנים, אלא כי היא ראה בזה את ההתגשמות שלה עצמה כביכול. סיפר לי על זה, באותה תקופה היא למדה באוניברסיטה הפתוחה האנגלית, ואחד החברים שלה ללימודים היה שם השחקן אריה אליאס. איזה שלושה חודשים פגשנו אותו באיזה אירוע, אז הוא אומר, תשמע, יום אחד אשתך התחילה לרוץ במסדרונות באוניברסיטה ולצעוק ולהשתולל, ולא הבנו מה. אחר כך סיפרה שהודעת לה בטלפון שהבן שלה התקבל לרפואה. הייתה גאה גם כמובן גם בנורית ונועם, כל אחד בדרכו, אבל במידה מסוימת היה לה נחת יותר מהמסלול שאני בחרתי, נגיד, במיוחד אם נשווה את זה לנועם, כי הוא, הקריירה האקדמית שלו הייתה בת שבועות, אז... אז תמיד לאמא כיף להגיד, הבן שלי הוא רופא. אני חושב שעד לא היום האחרון, אבל גם בשנים הראשונות של המחלה, היא עוד חלמה שחלק מהפנטזיות שימומשו, שעוד תזכה לראות, זה שנועם יחליט להתמסד, פחות ירוץ, יחזור ללמוד באוניברסיטה ויהיה לו תואר, ויפסיק להיות עיתונאי וצלם, ויהיה... איש עם מקצוע אקדמי ומיושב יותר. היא נורא רצתה שאני אהיה עורך דין. אולי קצת פחות מאבא שלי, אבל היא נורא רצתה. וכבר זה היה כמעט שם. וגם בלימודי מנהל עסקים. אבל שהיא יותר נטתה לקבל את זה שזה. אוקיי, זה לא. היא גם מאוד הייתה גאה במה שאני עושה. היו פה קטעים מאוד מפדחים לפעמים ש... עוד הייתי גר בבית, והיא הייתה שומרת את כל העיתונים שהיו צילומים שלי, והיו באים אורחים, והייתה שולפת עיתונים, וזה היה קטעים כאילו, אתה אומר, בגיל 20, כאילו, למה עושים לך פדיחות כאלה, אבל אין מה לעשות, אני חושב שאיכשהו, היא מאוד העריכה את זה שכן הלכתי עם מה שרציתי, וכאילו, כביכול קצת בזה, ודי הייתי מכוון מגיל צעיר לכיוון שאני רוצה. מישהו מאורייך הוא יווני? נכון. מאיך אני מותר לשאול? מסלוניקי. אבא שלי את רוב חייו גם כן, לא רוב חייו, רוב חייו הוא בארץ, אבל הוא נולד ביוגוסלביה ועקר לסלוניקי, ושם הוא הכיר את אמי, למרות שהם התחתנו פה בארץ. מה היה שם משפחתם שם בסלוניקי? קמחי, קמחי. של אבי קמחי, כן? ושל אמי אליעזר. אליעזר. כן. היא הייתה ילדה מאוד מרדנית. מאוד. היא גדלה בבית שהייתה בו איזושהי אווירה גלותית של זוג הורים שלא כל כך מתחברים למציאות הישראלית ולא מתחברים לתרבות ולא לשפה ולא לזה. ובאיזשהו מקום נשארו ביוון. אמנם בישראל, אבל בסלוניקי. והיא לא אהבה את זה. היה באיזשהו צורך אז להתאקלם ולהיות חלק מהישראליות, איך שהיא תפסה ישראליות. וזה אומר תנועת נוער, וזה אומר ללכת לתיכון, למרות שאז ממש לא היה ברור שכל ילדה צריכה ללמוד לתיכון, אז היא עבדה בבקרים ולמדה בערב. היא הוגדרה כתלמידה טובה, ומלשכת הרווחה של תל אביב הבינו שההורים שלה, במנטליות שלה, לא ייתנו לה ללמוד, יגידו לכי לעבוד, אישה, צריכה לדעת לבשל וזה ולא. והפנו אותה ללימודים בקיבוץ גבעת חיים. ההורים היו צריכים רק לחתום, והם לא רצו לחתום.
ואז התחילה לעבוד כשוליה במשרד, ולדה בתיכון ערב. וכל חייה, היא תמיד אמרה לי שהיא לא תסלח להורים של זה כל החיים. לא שלא להם כסף, לא שלא להם כלום, אלא שפשוט עצרו אותה לתת על חיים נורמלי. בתוך זה, בין היתר, באה ההתנגדות שלה לדבר יותר מדי בספניולית, שזה מה שהם דיברו, ולכל מה שמשקף בתוכו את התרבות הזה, שבתוך זה כמובן המוזיקה היוונית, ששם בבית שמעו, וסבא יצחק ניגן במנדולינה שלו, בנעימות ובהפתעה יחסית, בשנים האחרונות היא התחילה להתקרב לזה. היא התחילה ללמוד את תולדות יהדות ספרד, את הלדינו, והלכה לסמינר לוינסקי, המכללת לוינסקי ללימודים מסודרים של יהדות ספרד ולדינו, והיא מאוד התעמקה בזה, ונכנסה לחוג ידידי ישראל ספרד, והיינו שם פעילים. כשהשיא של זה היה כשהיא הייתה ממש חולה, פתאום הדבר היחיד כמעט שהיא רצתה להאזין לו וגם לראות בטלוויזיה היה גליקרים. היא פשוט כאילו פתאום גאה בה איזשהו גל של רגש נעים ונוסטלגי, כנראה למנגינות שהיא שמעה בילדותה או הזכירו לה או אני לא יודעת מה. זה עשה לה טוב. וזה היה יפה, זה היה איזושהי השלמה, איזשהו להגיד אוקיי, אני באמת משם והמוזיקה באמת יפה. וזה היה יפה. זה ממש... לבריאות ורדה. תודה. אני חושב שזה מסולת או משהו כזה, עם הרבה סירופ סוכר. אני זוכר שכל יום שישי היינו באים לפה ואוכלים ארוחת ערב. היא הייתה מכינה מלא פשטידות וכל מיני דברים. אני הייתי אוכל תמיד אורז. הייתה מבשלת מין... לא אימא כזאת, יש לה את הבישולים שלה שהיא נצמדת אליהם, והייתה כל הזמן באמת, לדעתי, נורא מוציאה יצירתיות דרך זה. כי כל פעם הייתה מנסה משהו חדש ומדברת את זה וחיה את זה ומספרת את זה ומתכוננת לזה. ובסוף היו אוכלים את זה בשתי דקות. ועדה לך, מה אנשים בישלת היום? היום בישלתי לעשרה איש. כולם בני ביתך או גם אורחים? לא, זה בדרך כלל, הבית שלי עכשיו מצומצם. וזה מונה את בעלי ואותי, אבל אני מארחת כל יום שישי דרך קבע את ילדיי, ביתי נשואה עם נכד, ואת שני בניי עם חברותיהם, את חמתי ולפעמים את המחותנת שלי, ובכלל. הכל נשאר במשפחה. הכל נשאר במשפחה. מה את נותנת להם תיסובו סביב השולחן? היום דווקא יש לי במקרה מין משהו קצת מקורי בעקבות טיול למרוקו שחזרנו ממנו לפני חודש, טאג'ין מרוקאי. ומה פירושו? בואי תפרטי. זה מין תבשיל קדרה כזה שבמקור עושים אותו מבשר כבש וכל מיני ירקות העונה. שתמיד היינו חוזרים עם פלסטיקים, עם... ציצות ירקות לכל השבוע, פשטידלות לכל השבוע. גם הייתה תקופה מאוד ארוכה שהייתי צמחונית. כמה שנים, תראות, יובל עוד עדיין צמחוני, אז תמיד הייתה, מכיוון שהיה קשה בתור צמחוני לגור, וגרתי אז בתל אביב, אז הייתה מכינה לי ערימות. קופסאות כאלה גם עם פתק. קציצות ירקות עם תאריך. דג, טטטטה עם תאריך. ואז הייתה מתלי לחמם את זה. ככה, כאילו, נורא כיף. בשלב מסוים, כשבגיל, נגיד, 18-19, נפתח הנדבך האיטלקי בארץ, קצת התפתח מעבר לפיצה רימיני או משהו כזה, והתחברתי לקטע של פסטות. זה היה כאילו תחום חדש בתפריט המוגבל, וישר היה מאמץ גדול לקדם את התפריט שלה ממקרוני, לדברים קצת יותר מתקדמים מזה, כי סוף סוף הוא אוכל עוד משהו, לא רק ברוטב ועגבניות. מעבר לטיפוח של הבית והקפדה על כל הפרטים בפנים, שזה תמיד יהיה נקי ומסודר ואסתטי, אז גם תמיד הגינה הייתה פרויקט. אני זוכר שגם בשנים שהיינו עדיין ילדים, ועוד הייתה גינה עם אוריינטציה של ילדים, עם דשא ועם בריכת שחייה קטנה כזאת מתנפחת,
וגם בשנים המאוחרות יותר תמיד היינו הולכים למשתלה וקונים שתילים, ואמא תמיד הייתה עובדת בגינה ומנקשת את העשבים ומחליפה את השתילים לפי, את הצמחים לפי העונות, ותמיד שהקקטוס היה פורח אז תמיד התארחה להתקשר ולהגיד ששווה לבוא לראות, וגם בשנים, בתחילה של המחלה, שהיא כבר חלתה וכבר היא יכלה לעשות הרבה פחות פעולות, עדיין מאוד מאוד הקפידה על הגינה. כזה, איך זה נקרא? יהודי נודד, יש לי כאלה עלים פיפיפיפי. אני חושב שבכלל כל הילדים פה גדלו בבית, או אני לא יודע אם זה יותר קטע של אמא, אף אחד מהם הוא לא מהישנים הגדולים שישנו ביום שבת עד אחת. זה חבל לבזבז זמן, כאילו. ואני חושב שזה איפשהו משהו בחיים שאולי היא, כאילו באיזו ראייה פרקטית כזאת, הנחילה לנו. לא היו פה ילדי מפתח אף פעם. היא קמה תמיד הראשונה לפני כולם. ילדים יצאו לבית ספר מסודרים, לבושים, נקיים. אנחנו היינו בכל אספות, כל קבלות ההורים, שנינו יחד. היה מאוד חשוב לה שנושא החינוך. אין שום, אין לך שום עבודה, שום סידור אחרת, אתה בא לקבלת הורים. זה היה גם ברור לי כבר, זה כבר היה חלק מעצמנו, לא יכול לחשוב אחרת. לא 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 ברגע שעומר נולד, נורית ככה פשט, חזרה כמו רצה הביתה לאמא, וישבנו פה איזה שבועיים, וזה היה כאילו, לא היה ברור מי האמא, היא או האמא החדשה. ואחרי זה, לאורך כל הדרך, זו הייתה סבתא כזו כמו בסיפורים. הם היו יושבים פה על כיסא אוכל, ומה היא לא הייתה עושה? הייתה דופקת על המנורה, היה לה פה מין מכשפה כזאת תלויה מעץ. המכשפה, אבא שלי היה דופק על סירים והיא דוחפת להם בינתיים את הכפיות. אז תמיד הייתה את התלונה הקבועה אליי שאני לא מאכילה אותה מספיק, מה שאכן עד היום מוכח במשקלם הדל. ואצלה הם אכלו. תמיד הייתה אומרת, איך זה יכול להיות שאצלי הם אוכלים? תמיד אמרתי לה שלי אין את האנרגיות האלה להשקיע בכל ארוחה של קונצרטים ו... תמיד חשבתי שאני אמות לפניה. בטוח הייתי. האווירה, הבית, העורף הזה, הטוב שיש לנו, נתן כאילו שזה לנצח. לא יכול לקרות לו כלום. והיא גם הייתה מודעת לעצמה. לחיינו ירדה. כל שנה בדיקות רפואיות וזה, בסקבריות שלה. היא הייתה חרדה מאוד, מבחינה בריאותית. כך שגם התחיל הנושא הזה של הנפילה של הרגל. בהתחלה כאילו אמרת לנו, כאילו עוד רופא וזה, ואמרתי, מה, השתגע? פעולה קצת בוררת רגל, מה קרה? ואז היא קיבלה את הבור. אפריל, מה אני חושבת, משהו כזה, אז התחילה ההיסטריה של להכיר את המחלה הזאת. פורומים, לילה, באינטרנט, לנסות לחקור מה זה המחלה ואם אפשר לעצור אותה. קודם כל חודשיים בחינו, לבד בלילות. ואחר כך נתפסנו בכל מיני טיפשויות שזה יכול לעצר. כי יש מקרים, יש פרופסור איגנס הזה, מה שמו שם, אופקינס, באנגליה, שהוא חשבתי את הפילוסוף הזה הגדול, שהוא שוכב כבר בצורה כזו שנים. אבל אחרי שיובל נכנס לאינטרנט ודיברנו רופאים ושאלנו, היא גם רצה כל הדעת. אחרי שהרופאה שהבחנה אותה, הבחנה והסבירה לנו שזה תוחלת החיים קצרה וזה פסק דין מוות, עניין של זמן, עשינו דעה שנייה אצל שלושה פרופסורים, שאחרון ביניהם היה בהדסה בירושלים. נסענו יובל, ורדה ואני, והוא מסביר את המחלה, והוא מנסה בשיא הדינות להסביר, והיא, לא זוכרת שמו, תגיד לי את האמת עד הסוף, עם כל הכאב, אני חושבת בדיוק, אל תוליך אותי בסיפורים, לא מילים כאלה יפות. והוא היה כזה כנראה בחור קצת גס, והוא פתח פה, ושפך לנו את זה בחמש דקות,
התחלה, אמצע וסוף, וסוף קצר. ואת זוכרת הנסיעה חזרה את הדממת מוות. אז כנראה נפלנו הסימון שאין צ'אנס, שנגזר דינה. האבחון היה איכשהו בסביבות מאי, ונסענו לקפריסין באוקטובר, בערך חצי שנה אחרי, מתוך ידיעה ברורה שזה הטיול האחרון. כאילו איפשהו שם באופק עמדה אולי איזושהי תקווה שיהיו עוד וזה. אבל היה ברור שצריך לעשות איזשהו משהו טוב ונעים לפני שהמצב הולך ומדרדר. אנחנו במהלך כל השנים שהיינו ילדים טיילנו המון עם ההורים בארץ וגם בחוץ לארץ, וזה היה חלק מהמסורת המשפחתית, והיא הרגישה מאוד מאוד צורך לעשות עוד מסע משפחתי אחד כזה. מהר מאוד ארגנו את זה, אמא שלי הייתה ממש אי, אני זוכרת אותה, היא עוד נוסעת איתה למשחת כרטיסים בהרצליה, עוד היא כבר הייתה עם הקל או משהו, ואנחנו מזמינות את כל הכרטיסים, וזהו, זה היה מאוד קצר, זה היה איזה 5 ימים, משהו כזה, מאוד נעימים. בניגוד לכל הטיולים המשפחתיים שלנו, שהיו דבר מאוד אינטנסיבי ומטיילים, קמים ב-6 בבוקר וכזה, פה היה ברור שכבר אי אפשר לטייל לזה. והמטרה הייתה להיות יחד, במקום אחר, באווירה נעימה. בכל אופן טיילנו, שכרנו מכוניות וטיילנו. אבל היה כיף, היה כיף. הצלחנו לגנוב כמה ימים באמת כיפים בסביבה אחרת. סביבה או תרבות שאימא מאוד אהבה, עם כל הפשטות של קפריסין, עם הרחובות והסמטאות הקטנות, עם בתי האבן, עם הטברנות המקומיות, עם התרבות הים תיכונית, עם הרקע היווני שיש למשפחה, עם מוזיקה כזאת, עם אוריינטציה יוונית. היה באמת כיף. היא הייתה כבר רוב הזמן עם מקל כזה מסיבי, עם 4 רגליים. וברגעים שכן יצאנו לטייל, אם זה בכפרים, בהרים, או בעיר לימסול וזה, היא הייתה על כיסא גלגלים. אז היא הייתה על כיסא גלגלים, אסף היה בן שנה, הוא היה בעגלה, ויובל היה לו פריצת דיסק בגב, אז הוא הלך עקום. היינו נראים כמו איזו חבורה של טיול של עקים כזה, או משהו אילן. זה היה, עכשיו, הנחמד היה שצחקנו על זה. אבל בטיול הזה, למשל, צילמנו הרבה, גם בסטילס וגם בווידאו, כי הייתה תחושה שאתה מצלם משהו שלא תוכל לצלם שוב. כל החיים המשפחתיים במהלך שנות המחלה היו, או התנהלו סביב המחלה. זאת אומרת, לא היה, לפחות מבחינתי, לא היה רגע אחד שהיה רגע של פאן או פלז'ר טהור. תמיד זה היה מעול בהמון המון עצב. ואני חושב שזה במידה זו או אחרת ממשיך ללוות אותנו גם היום. היא נתנה מעצמה ואנחנו, היה לנו מאוד חשוב שהיא תיקח חלק בכל מה שעשינו, חלק פעיל. זה היה, אנחנו התחתנו בתקופה הזאת, אנחנו ילדנו, אני הפלתי לפני כן גם כן, והיא ליוותה אותי במשברים האלה גם כן. מנסים להתקדם בחיים, להגשים כל מיני יעדים, ואין ספק שהמחלה הייתה קטליזטור די רציני לכל הדברים האלה. גם לחתונה, גם לילדים. כולנו הבנו שהזמן דוחק, ואם רוצים שתיטול חלק בחתונה, אז היא הייתה בחתונה, זאת הייתה לפני שהיא מולשמת, היא ישבה על כיסא גלגלים, ואיפרו אותה יפה, עצוב. אבל הייתה חתונה נחמדה והייתה מאוד מאושרת. יש לנו צילומים, אנחנו רואים חיוך שזה מראה על אושר. יצאנו לצלם סרט בארצות הברית, ואיכשהו שכמה חודשיים אחרי שחזרנו, פתאום יום אחד אני מצלם איזה חלטורה בווידאו איפשהו, ו טלפון היסטרי, שזה הפסיקה לנשום, והיא בבית ולא יודעים מה לעשות, אם להחיות אותה או לא. היא כבר שכבה במיטה רפואית שקניתי לה, בחדר השינה. הייתה במיטה, הייתה לה מטפלת פה למטה,
המטפלת, כשאני באתי, המטפלת ירדה, ואני מכיל לעצמי כוס קפה, ואני עולה למעלה, היה בדיוק 20:00, ואני יושב על ספה צדדית, שישנתי על ספה צדדית, יושב על ספה, ואני אומר לה, בואי נראה חדשות, 20:00. אז היא אומרת, לא, בוא נדבר, תן לי נשיקה ונדבר. אני מסתובב להניח את הקפה על המדף מאחורה, אני מסתובב, העיניים מגולגלות למעלה, מתה. ניגשתי אליה, היא עיניים מגולגלות. ובדיוק באותו שבוע כבר קיבלנו מכונת הנשמה להוסיף לה, כתוספת הנשימה שלה, כבר הנשימה הייתה כבדה. אני נותן צעקה למטפלת שתביא את מכונת הנשמה, זה כבדה כזאת, דרך המעלית פה למעלה, מחברים לה, ומתקשר לטיפול נמרץ, טיפול נמרץ, הגיעו 3 אמבולנסים, פה טרח ניסו להחיות אותה, אחרי זה, ובינתיים כבר הזקתי את נורית ואת נועם, ויובל היה במילואים בדימונה, ומפקד סוללה שם, בדרך בטלפון. ואחרי זה 3/4 שעה או שעה שאני ארגן נצח, הם הצליחו להנשים אותה ספונטנית. בעזרת המכונה, אבל היא חזרה להכרה. הייתי פה למטה והיה רופא, ונורית דיברה איתם שהיא לא רוצה לבית חולים, והיא לא רוצה שינשים אותה מלאכותית, והיא רוצה לגמור. אמרתי, מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? אין טעם. אמרו זה, כאילו, היא לבד לא תנשום וזה. אני כמובן לא ממש לא קיבלתי את זה. עליתי למעלה. היא הייתה מרופלת לגמרי. איך שוב ראיתי בעיניים שלה שהיא כן רוצה, שהיא כן מזהה. כשאמרו לי, הצוות הרפואי שהיא פתחה עיניים כבר, חזרה לי למעלה, והייתה עם מסכה והכל, ואני מחזיק לה את היד. אמרתי לה, את מזהה אותי, אם את מזהה, תלחצי לי את היד. אז היא עוד יכלה להזיז ידיים, זה עוד היה לפני השיתוק המוחלט, רגליים לא יכלה כבר להזיז, הכל, זה הלך בשלבים. אז היא לחצה לי את היד שהיא מבינה אותי. אמרתי לה, את מבינה מה קרה פה, התעלפתי, איבדת ההכרה, מבינה, לחצה לי את היד. עכשיו את צריכה להחליט. אם את נשארת בבית, אנחנו נפרדים. אם את רוצה לצאת לבית חולים, אפשר להציל אותך. אז יש לך שאלה ואת עני לי כן או לא. לנסוע לבית חולים, להישאר בבית, היא לא ענתה. אמרתי, לנסוע לבית חולים, נחצה לי את היד. עליתי למעלה, שאלתי את החבר'ה ממגן דוד, מה זה אומר? אומרים, יש לנו פה בלון חמצן, אפשר להנשים אותה, הבלון הזה יספיק לעוד 3 שעות ועוד 4 שעות. אמרתי, אז כאילו, תוך 4 שעות אנחנו צריכים לסגור את העניין, כאילו, לא, לא, לא ריאלי. ואני החלטתי, לאמבולנס לבית חולים. קשה להגיד היום בראי של מחלה וזה, אבל אני חושב שזאת הייתה החלטה, זאת אומרת, זה ברור שאף אחד לא מצטער עליה, אבל זה אחד ההחלטות היותר מוצלחות שעשיתי בחיים. כאילו, שאתה נזכר בשלושה חודשים האחרונים של החיים שלה, אז אתה יכול להגיד שלא היה טעם. למה בן אדם צריך להגיע למצב כזה, שהוא לא יכול להוציא מילה מהפה, שהוא התקשורת היחידה שלו, זה עיפופים בעיניים. זה נורא. אבל עד אותם 3 חודשים, מונשמת ובקושי מדברת, ופרוצדורות נוראיות של רחצות וסקשנים וכל מיני דברים כאלה. היה בן אדם שחווה איתנו ובואי נאמר שהפרידה לכולנו הייתה יותר מאוזנת. היה כבר ברור לאן הולכים. לא היו יותר שקרים באוויר. היה ברור לאן הולכים. וניסינו ליהנות מהזמן הזה. תקעו לה את זה, זה היה 14 ליולי, משהו כזה, ועד 7 בינואר, שנה 8 חודשים, הייתה תקועה עם זה. פרק חיים מאוד אינטנסיבי. זאת אומרת, זה היה מפגשים מדי יום, אם זה פה, וכל שעה ושעה בחיים אחרי, זאת אומרת, שלא פה, אז לחיות את המחלה איתה ולחיות לצד המחלה. לשמור על שפיות של החיים, לצד המחלה הזאת שהיא סוחפת את כל המשפחה. והיא החזירה, זאת אומרת,
כלומר, אם הייתי יוצאת והיא אומרת את התודה, זה התודה תמיד אני אמרתי לה. זה נתן מעין סיפוק להיות חלק בלתי נפרד ממנה. להיות הידיים שלה, הרגליים שלה, הפה שלה באיזשהו שלב, לנסות להבין כל מילה לפני שהיא אומרת. חסרה לי בעיקר בפרטים הקטנים, וזה נורא, זה באמת מסכם את, כאילו הייתה, מאז שנולדו לי הילדים, מאז שעומר נולד, לא היה בוקר, בסביבות 9 פלוס מינוס, טלפון ממנה. איך הוא ישן בלילה, איך התעוררתם, או אחרי זה בגיל מאוחר יותר, איך הוא נפרד בגן, אם הוא גם בך היום, כזה. והטלפונים האלה כל בוקר היו חלק מהשגרה, כאילו אני הולכת, אני משאירה אותו בגן, אני חוזרת לעבוד, טלפון מאימא, קפה, כאילו עד היום ממש יש לי לפעמים בבוקר שמתקשרים אליי בענייני עבודה וזה, לפעמים יש את התחושה שהנה זה היא, כאילו זה הטלפונים שלה. יום אחד אני מסדר איזה משהו, ניסיתי לחתוך משהו עם סכין, נקרעה לי היד, חתכתי את היד ו... דם משפריץ בכל הבית, יום שבת בצהריים, ואין למי להתקשר, כי אני לא זוכר למה הכי לא היה בסביבה. אבא שלי עם אמא שלי, אין למי להתקשר, הייתי בלי בת זוג באותו תקופה. זה נמצא ככה, נוזל לך אדם בבית, זאת אומרת, אני לא אזיק את אבא שלי בשביל זה. אתה לבד? נכנסתי איכשהו לאוטו, נסעתי, תפרו לי את כל היד, זה שבעה תפרים ביד, וזה כשאתה יודע שאתה לבד. וזה כאילו ביום אחר, זה אמא הייתה שם עוד לפני שהיה אפשר לחלום על משהו אחר. אפילו לא העזתי להתקשר כאילו. הייתי מגיעה מדי יום, היא עברה איתי את כל התהליך. זה להרגיש את הדפיקות, והיד שלה, הנחתי אותה כשכבר היא לא יכלה להזיז את הידיים, היא הרגישה את הביטות שלו, את כל הסקירות שעשינו, אז כמובן רצים ומראים לה את הסרט הזה. לא היינו בטוחים שהיא תזכה לזה, אבל למזלנו זה התאפשר, וכמובן ש... היא הייתה שותפה בכל השלבים ובבדיקות של הרופאים ומה היה באולטרסאונד ויש הכל בסדר. ואיך שחוזרים מהבית חולים זה ישר לכאן והתינוק מיישר על המיטה שלה. היה גשם ואני זוכר שהלבשנו אותו ככה בגדים חמים והיה לו איזה מין כובע כזה על הראש ועם הסלקל החדש. ישר הגענו, לפני שנסענו עוד הביתה, עצרנו אצל אימא, וזה עשה לה מאוד כיף לראות אותו, ולנו זה עשה כיף שהיא חוותה את החוויה וזכתה לחוויה הזאת. לקראת טקס הברית, אמרנו נעשה את הברית פה בבית על המיטה שלך, אנחנו בין כל לא במצב רוח להביא אנשים, המשפחה הכי קטנה. אז היא אמרה, לא, זה יהיה רחמים עליי, וזה לא תהיה השמחה של רועי, ושנעשה את זה במקום אחר. ועשינו את זה בבית של יובל, באמת בצניעות רבה. ולפני שהלכתי, השארתי את זה עם המטפלות, עם המטפלות לבד, רק היא, בלי אף אחד במשפחה. כשחזרתי, זה היה בן אדם אחר. הקטע הזה שבר אותה. שבה... אירוע הכי אינטימי שלה, היא לא יכולה לקחת חלק, כי אם היא תיקח חלק, היא תעשה בתשומת הלב לאליה, ולא לאירוע, ורגש שחזרתי ואני הכרתי אותה, ואני ראיתי את העיניים שלה, ראיתי פה היא ויתרה לגמרי. אז זה לקח עוד חודש עד שזה נגמר. נראה לי בערך 10 פעמים שהיא כאילו מתה לי בידיים, ולהחיות אותה, להנשים אותה. נשים אותה, אי אפשר לתת לה למות. וכאילו, זה חייתי, אבל אי אפשר, כאילו, אתה לא יכול לתת לאמא שלך למות בידיים שלך, כאילו, זה נורא. למרות שהראש אומר משהו אחר, אתה לא יכול לראות את זה. ביום האחרון שהיא חיה, הייתה לה בחורה ישראלית, היה לה שתי מטפלות זרות, היא הובלה וישראלית שבאה ל5-6 שעות לקריא לה, לדבר איתה בעברית, שלא, פיליפינית הייתה לה, ואחד רוסייה משהו.
והיא אמרה לה, סיגל, תעשי לי לק בציפורניים. אחר הצהריים, ובלילה נפטרה. עוד ישבה ועשתה לה עם הפסירה וסידרה לה את הציפורניים. וזה לא, ולא היה גינדור זול, אלא אסתטיקה, ניקיון הגוף. ככה היא תרגילה שאם אני לא, אם טיפה לק פה ולא מקציאת הציפורניים, אני אחיד, אני מזניחה את עצמי. לא, מה שאפשר לעשות. והבנו אותה, זה הכיף שהיא רצתה את זה. זה הראה לי שהיא נורמלית. וממש עד השבוע האחרון, עד שהיא כבר איבדה הכל, היא דרשה שנעשה לה פן ותסרוקת כזאת, היא עלה תסרוקת קבועה דרך כל השנים, ואני נהייתי מומחית בפן הזה. וזה היה נורא נעים. כל שישי כזה, זה היה, זה הייתה עבודה נורא קשה, המקלחת הזאת, כי זה היה מקלחת עם מכונת הנשמה בתוך המקלחת. וכל המכשירים, ויוצאים מהמקלחת ישר לעשות לה סאקשן, וכל מיני פעילויות. זה היה מלחיץ, ולהחליף את התחבושות שמחזיקות את מכונת ה... זה לא היה אירוע קל בכלל. אבל כשהכל היה נרגע, והייתה חוזרת למיטה שלה, והמכונה מחוברת שוב, והכל עובד, אז הייתי עושה את הפן, הייתה יורד על הבית איזושהי, יורדת איזושהי שלווה. ונכנסת השבת, והיה בזה איזה טקס קשה, אך מנחם. כזה... היה קשר טוב, כן. היא שידרה לי שהיא כביכול מקבלת אותי, היא אוהבת אותי, אני אהבתי אותה, ואני אוהבת אותה. מהרגע שהוטבעה שהיא מאוד מאוד חולה, היא לא כל כך רצתה לצאת מהבית. היא כמעט לא רצתה, בשלבים המתקדמים אפילו, לצאת מהמיטה ללמטה או משהו. יש עץ שרואים אותו מה... מהחדר שלה, אז היא אמרה שהציפורים על העץ הם חברות שלה, והן כל בוקר באות לצייץ לה, והיא רואה את עונות השנה מתחלפות דרך העץ, וזה היה יפה ועצוב, כאילו... כי היא באמת, היא ויתרה על איזושהי השתתפות בעולם. אבל יחד עם זה, העולם בא אליה, החברות שלה באו אליה, באמת, יש לה כמה חברות נפלאות שממש באו עד הסוף. ו... וכל המשפחה, אז היא נשארה חלק, בכל אופן עד הסוף. הדברים שעושים את הבית לבית פעיל וחי וכיפי, היום בעצם זה לא קיים באותה מידה. אבא כמובן נמצא שם, ואנחנו נמצאים שם לא באותה כמות שהיינו אז, אבל לא מעט, אבל אין לבית את האטרקטיביות ואת הדינמיות ואת החן שהיה לו כחלק מה... מהחוויה המשפחתית, הוא הרבה פחות משפחתי מאז, בגלל שאמא לא נמצאת שם. גם תקופת המחלה שלה, שזה היה בעצם מבחן אדיר, להתמודד עם זה, שזה... אז אנחנו כולם, אני והילדים, חשבנו זה טבעי. שירים אותה בבית וכולם ביחד. הרופאים שטיפלו בה, הצוות הרפואי, כולם אמרו, זה נדיר, לא רואים דברים כאלה. אנשים, כשיש חולה כזה, רוצים להוציא אותם מהבית, לשמור על איזה חיים נורמליים. אנחנו ברפלקס מותנה אמרנו, לא, היא תהיה בבית. וההתמודדות הייתה נוראית. אמא, שאתה בא להיפרץ, זה דבר בלתי נתפס. בלתי נתפס. כי גם זה לא, אתה בא להיפרץ ממשהו שכבר התרגלת לראות אותו ככה. זאת אומרת, זה לא שפתאום היא הייתה בריאה, ופתאום בבת אחת היא פתאום זפסת ברור שאתה צריך להיפרץ. כבר היום שאני פתאום דורא סרט שלה מתקופת המחלה, אני אומר, ככה היא הייתה. הדחיסות של המחלה, השלוש שנים האלה שהייתה חולה, ההידרדרות היומיומית, הדריכות שהיינו צריכים כולם לחיות בה, זה חוויה שצרבה בנו, זה לא יצא כל החיים, זה לא איזשהו הצגה שראית או איזה בילוי שעשית, זה... אומרים, שריטה בראש, זה שריטה לכל הנשמה. אני לא יכול להציע את זה בחיים, לא. גשם בוא, רד עליי, בוא כסה אותי עכשיו, אותי ואת ימיי, רד לאט. רד וסע אותי לים, אל נא אל תחדל לרדת לעולם.
נשא אותי ואת ימי אל תוך הנעלם וענן יחוג מעל ימי הים חוג יחוג יומם וליל חוג יחוג ברוח מיילל והים יגיע עד גגות תבל אין אוויר, אין אש, אין חול ואור אחרון יגבה בלד בלי קול וקץ לכל לילה בוא רד עליי בוא עטוף אותי עכשיו עצום את שתי עיניי רד לאט את עין השמש האפל שים ידך ביד הגשם הנופל ונופל